מתנה. 24 דקות אחרי 9 פריצת דיסק, מגזין המוזיקה של ישראל. איזה כיף לנו שאנחנו מדברים עם יגאל בשן. מה שלומך, יגאל? היי, מוטי. בסדר גמור. הכל בסדר? כן, אחלה. מה מצב ההכנות לחג? ההכנות לחג, ההכנות לאובמה, ההכנות בשלב הבא. אתה אומר, כל הזמן מתכוננים. מדינה בהכנות. כן, לגמרי. תגיד, עד כמה אתה סולד, או שתפתיע אותי ותגיד, אוהב את המילה, ביטוי, קאמבק? אני קורא לזה עדנה, ריקחתי את זה קצת. אוקיי. אז עד כמה אתה מתחבר כרגע? פעם אמרה, שולה חן פעם אמרה, כשהייתה בת 50, כשהיינו בני 50, היא אמרה, בגילנו להתעורר כל בוקר זה קאמבק. אוי ואבוי. טוב, אז מה אתה אומר, שאתה בעצם בסיוף של קאמבק או לא? כן, זה קאמבק, יש בו הרבה עדנה, ואני נורא אוהב את החיבוק הזה, כי אתה יודע, זה קהל שמגיע פתאום לחבק ולהגיד לך, בעצם, אוקיי, עבר זמן שהוא השופט הכי גדול שאני מכיר. כן. ויש ערך לדברים שעשית, וזה כיף גדול. הבנתי, אוקיי, אז באמת, אתה עכשיו צועד בדרך לאלבום חדש, נכון? אלבום של ההופעה החיה. אוקיי, אבל מתוכו בעצם יוצאים גם שירים חדשים. יהיו שני בונוסים, שמיים ונחיתות והמראות, שזה הסינגל החדש. אוקיי, ספר לנו. יהיו שני בונוסים אולפנים. כן, ספר לנו קצת באמת עליו, על הסינגל היפה שגם תכף נשמע נחיתות והמראות. דעתי זה שיר שאני כותב אותו 40 שנה בערך. אוקיי. אולם הנכנסות בשדה התעופה בן גוריון. כן. זה האולם הכי רומנטי שאני מכיר בעולם. אוקיי. אנשים עובדים שם עם פרחים ועם איזה אהבה בעיניים וערגה. כן. והמילה געגוע מתממשת באולם הנכנסות הכי חזק שאפשר. כל סוגי האהבה נמצאים שם. אוקיי. חברה למשפחה, לאהובה, לחבר, כל סוגי האהבה שבעולם מתרכזים באולם הזה. ותמיד כשנסעתי לקבל מישהו, תמיד הסתכלתי ואמרתי, צריך לכתוב שיר. הוא לא יצא איך שהוא יצא רק עכשיו. בכלל מאז הוא מתמיד נראה שכאילו הכי קל לך להתעסק בענייני אהבה, רומנטיקה, נכון? זה ככה משהו שמושר שמאוד מזוהה איתך גם צריך להגיד. אני חושב שזה מזוהה כמעט עם כל יוצר. אתה לא יכול להתחמק לא מעבר. כן, אבל אתה יודע, הרבה פעמים שאומרים יגאל בשן, אז אומרים רומנטיקן. אני לפחות ככה נתקלתי בככה כל מיני שיחות. יותר אופטימיסט אומרים, אני חושב. גם, אוקיי, אוקיי. כן, אהבה זה משהו שמשתנה עם הגיל. כן. הוא מקבל מימד אחר כל פעם. כן. עם השנים יותר קל בתעשיית המוזיקה הישראלית, דווקא בתור אחד שככה נמצא הרבה מאוד שנים בתחום הזה, או יותר קשה, מורכב? איך אתה רואה את זה? זה נעשה הרבה יותר קשה, המהפכה הטכנולוגית שינתה את הפנים של המוזיקה בכל העולם. הקלות שאתה עושה מוזיקה בבית היא מדהימה. כן. המחיר שאתה משלם זה כמות הדברים שיוצאים, היא פשוט מטורפת, היא לא נתפסת. אז זה נעשה בעצם יותר קשה. ודווקא בגלל זה, אבל נגיד, הופתעת מהחיבוק הזה שהקהל נותן לך ככה אחרי תקופה יחסית ארוכה שלא שמעו ממך משהו חדש? כן, מאוד הופתעתי. אוקיי. תראה, קיוויתי כמובן, כתבתי במשך, בעשר השנים האחרונות כתבתי והוצאתי בו סינגל, שם סינגל, ודברים לא נוגנו ולא, ואני מהאנשים שלא כועס אף פעם על אף אחד, אני זה שאני תמיד מסתגר, הולך הביתה ואומר, איפה טעיתי? יפה. אולי טעיתי במזג האוויר, אולי טעיתי בעיתוי, אולי טעיתי בשיר, אולי טעיתי איפשהו טעיתי. כן. כי לא ייתכן שאף אחד לא אהב את זה, או לא ניגן את זה. הבנתי. וכשאתה עושה את הדבר, כנראה, אתה יודע, אנחנו עושים בעצם את כל הסיבוב הזה בחיים בשביל בעצם לחזור לעצמנו בסופו של דבר. כן. כשאתה באמת חוזר לעצמך, אז אתה כן ואמיתי וכותב כנראה יותר טוב. יפה. ואתה הכי קרוב לעצמך, אבל אתה לא יכול להימנע מהסיבוב. אז תשמע, אנחנו... הסיבוב הזה יכול לקחת, שתדע, שנה או 40 שנה, והוא חייב, אתה חייב לעשות אותו. נכון. אנחנו, האמת היא, בסופו של דבר מרוצים מהתוצאה, זה מה שחשוב. אני רואה שההופעה הבאה שלך היא ב-11 באפריל, בהיכל אומנויות הבמה בבאר שבע. אני מסתכל על התאריכים הבאים, אין ירושלים. יש ירושלים. יש? לא כתוב לי.
יש היום, בראשון ביוני. אז יש עוד זמן, בגלל זה לא כתוב לי. כן. אז אוקיי, אז איפה אתה כבר יודע, אני מניח, נכון? אני יודע, יש את... התקלתי אותך? בר שבע, אחרי זה יש את להבות חביב הבר עליהם, אחרי זה יש את זפה. נכון, תל אביב. יש באמצע יום העצמאות, יום הזיכרון אני בכיכר רבין, ולמחרת אני בהחלט אבו תקווה. הנה, לוז. נסיעה ארוכה ומלאית. אוקיי, אז אנחנו בכל מקרה גם עד אז אנחנו נתקן, יש עוד זמן, 1 ביוני כאן בירושלים. יוני, כן כן אמרתי. תשמע, יגאל, אני יליד 1984, גדלתי עליך, וכיף לי באמת לראות את החיבוק הזה, ולשמוע את השירים הבאמת יפים החדשים, ואנחנו גם עכשיו נשמע כאמור את נחיתות והמראות. כיף שאתה כאן, ושיהיה המון המון בהצלחה, ומעכשיו גם חג שמח כמובן. חג שמח. ביי ביי, להתראות. תודה. בכיף. קו החוף נראה באופק, האורות שם מרצדים, הכנפיים עייפות מאוד, הן חותכות העננים. דיילת מבקשת להדק את החגורות, ואת שם מחכה לי באולם הנכנסות. וכולם מוחאים כפיים אחרי הנחיתה, ורעת קל עובר בי שאת שם מחכה. מזוודה אחת הגיעה, שם הרסתי את הדמעות, ומחק של נגיעה ממך עושה לי קצת לבכות. אני בדרך אליי, באמצע של הלילה נוסעים על הילון, מרחוק אורות של עיר יפה שלא רוצה לישון. בקצה של העיניים רואים כבר את הזריחה, בכל פעם כשאני עושה מיד רוצה בחזרה. וכולם מוחאים כפיים אחרי הנחיתה, ורעת קל עובר בי שעד שם מחכה. הגיטרה לא הגיעה, חותם על ניירות, ואני מוצא שוב את עצמי במחלקת אבדות. אני בדרך אלייך, אני בדרך אלייך, אני בדרך אלייך. במונית קריין הרדיו קורא את הכותרות, ושום דבר לא השתנה במפלס הדאגות. הגענו כבר הביתה, עולים במדרגות, תמיד אחרי הנחיתות באות ההמראות. דרך לבכות, אני בדרך אליי.
יגאל בשן מתוך אלבום מופע החיה שיצא בקרוב, שכולל שני בונוסים, בין השאר את השיר הזה, נחיתות והמראות. תמיד אחרי הנחיתות מגיעות ההמראות. משפט יפה ונכון. דיברנו על זה שהוא גם אופטימיסט, לא? מיומן ותיק למישהו חדש במוזיקה הישראלית.